שלום לכם. אתם זוכרים? בפרק הקודם פתחנו עם אותו סיפור שהגיע אליי אותו בחור ואמר שאשתו כבר לא כל כך אוהבת אותו. דיברנו על זה. אבל היא אמרה לו עוד דבר. היא אמרה לו שכבר הפסיקה להימשך אליו. והבחור שאל אותי, אמר לי, טוב, הסברת לי. אז אף פעם לא התחלנו לאהוב. מעכשיו אולי נתחיל לאהוב. כי היום אנחנו יודעים שהמטרה זה הקשר והאמצעי זאת ההנאה. אבל איך תסביר לי את זה שהיא אמרה שהיא כבר לא נמשכת אליי? וואו, מילה מאוד כואבת לגבר. מה קורה להרבה אנשים? מה קורה להרבה אנשים שבהתחלה הם מרגישים משיכה אדירה לבן זוג שלהם, לבת זוג שלהם? ובסוף זה הולך ופוחת. מה קורה להם? היא כבר לא עושה לי את זה. לא, זה לא מסתדר, זה לא אותו דבר. אנשים פשוט מה עושים? מפספסים אחר כך מה? את הבת זוג האידיאלית שלהם. למה זה קורה להם? שימו לב. רבותיי היקרים, אדם מורכב מחמישה חושים. חוש המישוש, חוש הטעם, חוש הריח, חוש השמיעה וחוש הראייה. המהר"ל מפראג מסביר שכשם שהחושים מתחילים מלמטה ועולים למעלה, כך גם האיכות שלהם. זאת אומרת, בשביל להשתמש עם חוש המישוש צריך לגעת בדבר מסוים. צריך למשש אותו בשביל לזהות מהו המוצר. חוש הטעם הוא יותר איכותי, לא צריך למשש, מספיק נגיעה ואפשר לזהות מהו המוצר שנמצא אצלנו בתוך הפה. חוש הריח, לא צריך אפילו נגיעה, מרחוק מריחים. חוש השמיעה הרבה יותר איכותי, וחוש הראייה עד קו האופק. אנחנו יכולים לראות את הירח, אבל לא שומעים מה שקורה בו. עם החושים האלו בדרך כלל אדם משתמש בכל ימיו. יש אנשים, אתם צודקים, שמשתמשים עם עוד חושים, אבל אנשים בדרך כלל שמשתמשים עם עוד חושים סגורים במקומות שמתאימים להם, אבל בכל זאת בוא נתמקד בחמשת החושים. היום בפסיכולוגיה חושית בודקים מהו הגירוי המינימלי שחוש זה או אחר עדיין יכול לקלוט. שימו לב, מהו הגירוי המינימלי שחוש זה או אחר עדיין יכול לקלוט? לדוגמה, מהי הלחישה החלשה ביותר שעדיין האדם יכול לקלוט? סוג של לחישה שעדיין האוזן שלנו, חוש השמיעה שלנו יכול לקלוט אותה. מה הם גרגירי הסוכר המינימליים שנמצאים בתוך כוס תה שאדם יכול לחוש במתיקותם? אז נכון שזה אינדיבידואלי, כי שיש אדם ששותה כוס תה עם 4 כפיות סוכר, הוא לא יכול לחוש בכמה גרגירי סוכר. אבל אדם ששותה עם כוס תה עם חצי כפית סוכר, אולי הוא כן הצליח קצת לזהות רמת מתיקות מינימלית. אתם יודעים מה החלק הכואב בזה? יש אדם שבאמת שותה כוס תה עם חצי כפית סוכר. חבר שלו, שבדרך כלל רגיל לשתות כוס תה עם 4 כפיות סוכר, מסתכל על החבר שלו ואומר לו, תשמע אדוני, מה לא חבל על התמצית? אם אתה כבר שותה, שיהיה מתוק, שים 4 כפיות. הוא מסתכל עליו, אדוני, בשבילך כוס תה מתוק זה כוס תה עם 4 כפיות סוכר. בשבילי כוס תה מתוק ואני מגיע לרמת מתיקות לא פחות ממך עם חצי כפית סוכר. רק אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? אתה שחוק. אתה חולה, אני בריא. אתה בשביל ליהנות מכוס תה צריך 4 כפיות סוכר, אתה צריך גירוי חזק יותר. למספיק גירוי מינימלי בשביל ליהנות מכוס תה מתוק. כמעט כמו שלך. אולי אפילו יותר. תשימו לב, כמה פעמים אנחנו משתמשים החושים ושוחקים אותם. הולכים ושוחקים את החושים שלנו. זה כמעט קורה לנו כל יום, אם אנחנו לא יודעים להיות זהירים. אחד הימים מתקשר אל אחד ממאמני הלחימה הישראלית וביקש לדבר איתי. נסענו לים, שוב פעם מקום אהוב עליי. השעה הייתה מאוחרת, הוא פתח את החכה שלו וזרק לים. בינתיים אנחנו מדברים והוא מראה לי כל מיני טריקים שהוא עושה, אדם מאוד מאוד זריז. ואז באיזשהו שלב הוא רצה גם, אז הוא שואל אותי, איתי, אתה שומע מרחוק את כל המסוקים? אני התאמצתי, ניסיתי, הסתכלתי עליו, אמרתי לו, הכל בסדר, יכול להיות שאתה שומע רעשים ואולי טיפול יעזור לך. הוא אומר לי, לא, ברצינות, אתה שומע? אמרתי לו, אני לא שומע שום דבר, ובאמת התאמצתי. לאחר כמה רגעים, וגם בזכות זה שהוא אמר שמגיע איזה כל מסוקים נשמע מרחוק, אז התחלתי לשמוע, אמרתי לו, תשמע, איך שמעת? ואז הוא הסתכל אליי בתמיה, איך אתה לא שמעת? אז לא הבנתי. היום אני די מבין טוב, כנראה ששחקתי את חוש השמיעה שלי. ובשביל לשמוע אני צריך גירוי חזק, אני צריך עוצמה גבוהה יותר. הוא שמר על החוש הטוב שלו. יש כלל, רמת גירוי נמוכה, אדם שיכול לשמור על רמת גירוי נמוכה, זאת אומרת שהאדם הזה הוא בריא. זאת אומרת, חושים תקינים זה מעיד על הבריאות של האדם. חושים שהם נשחקו זה מעיד על החולי של האדם.
אם אדם יכול ויודע איך לעלות על הגל של ליהנות ההנאה מקסימלית מגירוי מינימלי, הוא האדם הנהנתן ביותר. זה רק בתנאי שהוא יודע באמת לשמור על החושים שלו. הדבר הזה מתבטא גם ברגשות שלנו. גם לרגשות שלנו יש חושים, יש מנגנונים תקינים, לפעמים אנחנו שוחקים והורסים ומחבלים בהם. בואו ניקח דוגמה. יש מכונה שנקראת מכונת הנאות. היא באמת רוצה לבדוק את מה? את רמת ההנאה של האדם. מקסימום 100%. יוצאת מהם מענה, יוצאות אלקטרודות שמחוברים למוח שלנו, והם בודקים בדיוק את גלי המוח, עד כמה האדם יכול באמת ליהנות. אז אדם עכשיו, בואו ניכנס רגע לצפייה בסרטים. כשמדובר אצל נשים, אז זה סרט שעושה להם איזה משהו, והן נכנסות לאיזה וואו, וכל מיני ריחופים. זה סרט של טלנובלה. אבל אצל גברים זה לא עובד ככה. הם מתעצבנים עוד. מה שעובד אצל גברים וגורם להם וואו. סרטי פעולה. אז בואו ניקח איזה סרט, שככה שבדרך כלל מקובל אצל כל הגברים. שחקן שהוא אהוב על כולם. ונדם. בסדר, אני מדבר איתך בתקופה שלי שאני עדיין הייתי צופה בטלוויזיה. אתה יושב, אתה רואה סרט של ונדם, בחור גבוה, חתיך, עושה כל מיני תרגילים יפים, נכנס לפאב, רואה שם איזה גבר שמציק לאיזה מישהי, ואז אומר לו, אדוני, למה אתה מציק לה? והוא אומר לו, מה אתה מדבר? הוא בא עכשיו להילחם איתו. ואז הוא נותן לו בעיטה, מעיף אותו באוויר. באותו רגע מי שיושב מאחר מסך הטלוויזיה הוא, וואו, מקבל את צועמרות, איזה ביטה. מה קורה למחוג? קופץ למאה. אדם נהנה 100%. למה הוא נהנה? בגלל שהוא מתאר את עצמו. איך גם הוא נותן ביטה כזאת. כמובן שזה לא כל כך מומלץ, כי יש אנשים שעושים ככה, ואחר כך חוזרים הביתה פצועים וחבולים. אבל בכל זאת, אדם נהנה בגלל שהוא חושב על עצמו. איך הוא עושה את הדבר הזה? עכשיו תאמרי לי אתם, מה יקרה בביטה השלישית, תרגיל השני, או השלישי, הרביעי, והחמישי, והשישי. מה תקרה לאותה הנאה? מה יקרה לאותו אדם? ההנאה שלו תלך ותפחת. ככה שבסרט הבא הוא ראה, אין לאן לברוח, לאחר כך דאבל אימפקט, לאחר כך לב אריה, והנאה, התרגילים חוזרים על עצמם, לכן ההנאה הזאת היא הולכת ופוחתת. ויש לו כרגע בעיה. יש לו זיכרון, ואם הזיכרון שלו די טוב, אז הוא מתסכל אותו, כי הוא זוכר את אותה הנאה, שהנפיקה לו 100%, 100% ענה, והוא כבר לא מוצא אותה. אז הוא מחפש עכשיו גירוי גבוה יותר, חזק יותר. אז הוא עובר לשחקן אחר, גם הוא שחקן פעולה, אבל יותר מטורלל. הוא נקרא הקצב. מי שמבין, מבין אותי די טוב, מי זו הקצב? סטיבן סיגל. למה הוא נקרא קצב? בגלל שמי שרואה אותו, הוא תופס איזה חבר, ולא כל כך חבר, תופס לו את היד והוא... ואז האדם ששומע איך שהיד שלו מסתובב, הוא שובר לו את העצמות, הוא עושה, זה שחקן! ואז שוב פעם הוא רואה את המחור, קופץ ל-100%, הוא אומר, אוף, התגעגעתי, וואו, I miss you so much, וואו, התגעגעתי כל כך להרגשה, להנאה הזאת, לא חשבתי שזה יחזור אליי. האדם הזה באמת מרגיש שהוא נהנה. הוא לא נהנה. זאת לא הנאה חדשה, זה גירוי חדש, גירוי גבוה יותר. האדם הזה רק יותר נשחק. גם לשחקן הזה, סטיבן סיגל, הוא התרגל. הוא התרגל לשמוע איך שדברים האלו מסתובבים ומתפרקים עד שהוא יחפש גירוי יותר גדול. כי הוא מתגעגע שוב פעם לאותה הנאה. ואז הוא יחפש, הוא יפתח את מתג הטלוויזיה, את מתג הטלוויזיה, ואז הוא ימצא שם שחקן שמסתובב ברחוב אלם. קוראים לו פרדי, יש לו ציפורניים ארוכות. הוא מחדיר אותן. בבטן של אחד שחקנים, הוא מוציא משם איברים פנימיים ומנפף אותם, ואז אדם אומר, זה שחקן, זה שחקן. למה? כי המחוק שלו מגיע שוב פעם למאה. שוב פעם הוא נהנה, שוב פעם הוא שחוק, פה שוב פעם הוא הורס את המנגנונים התקינים שלו. אז הנה, סוגי הנאה שנמצאים סביבנו, שאדם מרגיש שהוא נהנה, רק הגירויים הולכים וגוברים, ורק האדם הזה הולך ונשחק. הוא כבר לא יכול ליהנות מאותה הנאה ראשונה, הוא לא יכול להיות מאותו שחקן, ונדם, הוא צריך לראות תרגילים חדשים, הוא צריך משהו חזק יותר. אבל זה דבר פשוט עדיין. מה קורה לנו באהבות, באכזבות, בקשרים שלנו? אדם שיש לו הרבה קשרים, הוא צופה בסרטים, קורא ספרים, הוא חשוף לאהבות וקשרים שלא כל כך עוזרים ותורמים לו בחיי הזוגיות העתידים והנכונים ביותר. מה קורה לו? תשימו לב. אדם הולך ונשחק. הולך ונעלם.
הכל נעלם, אין לו כבר רגשות. הדבר הזה כל כך חשוב בהיכרויות, בדייטים, משום כשאדם שהוא שחוק, הוא רואה כל מיני דברים, צפייה וקריאה בספרים של אהבות ואכזבות, וגם הקשרים הקודמים שלו שגורמים לו לשחיקת החושים, כשיושבת מולו בת זוג אידיאלית, הוא לא יודע לזהות אותה. למה? תשמע, היא לא עושה לי את זה. אני לא מרגיש משיכה, אין קליק. למה אין קליק? למה? בגלל שאתה שחוק. הבחורה היא תקינה. עכשיו, שמדובר על בחורה עם ערכים, אז היא לא מציעה את עצמה כמו שהקודמות מציעה את עצמה. תשמע, אני לא מתכוונת לפטר אותך. אני מציגה את עצמי כמו שאני באמת, זו אני, זו האישיות שלי. אם אנחנו מסתדרים, אז בבקשה, אם לא, לא. והוא לא רגיל לדברים כאלה. עכשיו, מדובר פה על בחורה איכותית, ויכול להיות שזו אותה בחורה שהבת כל הכריזה עליה 40 לפני יצירתו. בת פלוני לפלוני. אבל למה הוא לא מרגיש משיכה ובגלל זה הוא נוסג אחורה ואומר לא מתאים לי? בגלל שהוא שחוק. אז אדם הולך ונשחק, הולך ובסוף הוא מפספס גם את הבת זוג שלו. צריך לשמור על חושים טובים ותקנים. כשהחושים האלו הולכים ויורדים, אדם לא מוצא את עצמו. אדם צריך לשמור על חושים טובים בשביל מה? בשביל ליהנות כמעט מכל דבר. אני אספר לכם סיפור אישי על עצמי. אני, כמו שאמרתי לכם בפתיחה של הפרקים שלנו, של ההרצאות, אני לא הייתי כל כך דתי. עד גיל מסוים. בגיל 23 התחתנתי, פחות או יותר, ככה, ואני הכרתי את אשתי, ככה, משהו שתשאירו את זה בינינו, כמובן. הכרתי את אשתי, עוד לפני שהכרתי אותה, רק לא היינו זוג, עוד לפני שחזרתי בתשובה, גם היא לא חשבה על כיוונים כאלו. ואז בשביל שלב התחזקתי ונכנסתי לישיבה, כשחזרתי לבית, זיהיתי שגם אותה אחת שהכרתי, גם היא מתחזקת. והחלטתי אולי לנסות באמת. אז הלכנו לרב ושאלתי את הרב, אולי כדאי לנסות? אמר לי, למה לא? תנסה. יצאנו כמה פגישות והרגשתי שבאמת אפשר להתקדם הלאה. החלטנו שאנחנו מתחתנים. כמובן שאנחנו שומרים על איסור נגיעה. לא נוגעים אחד בשני. הגירויים מאוד מאוד קטנים עכשיו. זאת אומרת שהחושים תקינים. ואז כעבור כמה חודשים החלטנו שהגיע היום, אנחנו מתחתנים. ומה קורה שם? אנחנו שבוע לפני כן לא נפגשנו. שבוע לפני חתונה לא נפגשים. וואו, אתם לא מבינים מה שקורה שם. לראות את האישה לאחר שבוע, אתה לא רואה אותה, אתה לא מדבר איתה, פתאום אתה רואה אותה עם סמלת קלה. וואו, אתה מקבל פתאום בום, וזה מה שקרה לי. זה מה שקרה לי. אני התחתנתי בגן אירועים שאפשר להגביע את הרכב כמעט עד לחופה. ואני אדם שבדרך כלל שולט, אני שולט מאוד בעניינים, במצבי רוח שלי. ולא כל כך התרגשתי, אבל איך שאח שלי היה נהג שלי, הגביע את הרכב לתוך האולם, קיבלתי שוק של החיים. לא הבנתי לאן אני הולך. הכל מצולם ומתועד. פותחים את הדלת ומבקשים החתן לצאת, כי אבא שלי וחמי עומדים לידי, ואני צריך עכשיו להתלוות אליהם, כי הם מלווים אותי עכשיו לחסות את מה? את אשתי, עם האינומה. קיבלתי פשוט שוק, לא רציתי לצאת מהרכב. רואים אותי בתמונות, איך שאני, פשוט גוררים אותי. והיה מוזיקה כבר, שכמובן קבועה מראש. אומרים לי עכשיו, אתה צריך ללכת ולחסות את האינומה. אני מגיע לשם. וואו, המוזיקה מתנגנת. כל האורחים, המשפחה, איזה התרגשות. אני עומד וניצב. אני רואה את אשתי יושבת על כיסא של קלות. עם הפה ככה, פאור. טוב, מה נעשה? בכל זה קשה זה. ואני מגיע לשם, צריך עכשיו פלק לחסות אותה. ברגע הזה, אמא שלי פורצת בבכי, חמותי כמובן שגם פורצת בבכי, כלול אשתי, ואז אני הרגשתי, כל הבנות וכל הנשים, וואו, איזה יופי, זה עזר לי מאוד לגבריות. חזרתי חזרה, מחכה בחופה, אשתי מגיעה לאחר מכן. הרי את מקודשת לי, שברתי את הכוס, אני אגלה לכם סוד, זה היה בפעם השנייה. למה הפעם הראשונה לא הצלחתי? כי לא הייתי כדורגלן, מה נעשה? ולאחר מכן, מזל טוב, מזל טוב, אני נכנס לחלק של הגברים, והיא לחלק של הנשים, ואתם יודעים למה אנחנו כל אחד בחלק שלו, כי אנחנו עושים חשבון. הרי הבחורים שבאים לשמח, עושים חשבון. אם זה חתונה ככה, שכולם ביחד, תראה, הוא יסתדר, הוא כבר התחתן, יש לו ברוך השם בחורה, בחורה טובה, מה איתי, גם אני צריך להסתדר. אז בכל משמח את החתן, לפעמים מסמכים מישהו אחר, את עצמם, מחפשים גם הם, רוצים, גם הם רוצים להתחתן, מוצדק. אז אנחנו שם עושים מחיצה, מקום סטרילי, רק גברים, רק נשים. רק גברים מסמכים את החתן, רק נשים מסמכות את מה? את הקלה, בדרך כלל זה עובד, מסמכים אותם די טוב. במהלך הרצאה מגיעה לי אחת הנשים מהמשפחה ואומרת לי, איתי, אשתך מחכה לך בחוץ. אשתי?
נזכרתי שהתחתנתי, יצאתי החוצה. ואז אני רואה את הצלם, הוא שואל אותי, הצלם, אפשר עכשיו תמונה אונליין? למה אונליין? אולי אמרתי לכם, כי גם את הצילומים עשינו לבד. הוא לקח אותי לקיסריה, אולי אני אשמע לכם מצחיק. גם בעיניי זה היה נראה באותו רגע מצחיק, אז הוא אמר לי, תעמוד כאן ותגיש את יד ימין. אמרתי לו, הכל בסדר? קובי, כך קראו לצלם שלי. כן, הכל בסדר? למי אני מגיש יד? אומר לי, אל תדאג, אשתך הייתה פה לפני כשעה, עמדה כאן והגישה את יד שמאל, ואחר כך אנחנו נתאם את הכל, היום אפשר לעשות הכל עם המחשב. באמת, 3 חודשים לאחר חתונה קיבלנו את האלבום, אמרתי לאשתי, אני לא ידעתי שאני ואת היינו בקיסריה. יפה. הכל פנים, הוא מוציא אותנו החוצה, אני רואה אותו עומד שם גינה כזאת, אווירה פסטורלית, אומר לי, אפשר עכשיו תמונה אונליין? אמרתי לו, כן, למה לא? אני עומד ליד אשתי, אומר לי, תגיד לי, אתה יכול לתת יד לאשתך? הלכתי לה, ונתתי לו סתירה. לא, סתם. אמרתי לו, כן, מה הבעיה? אשתי, אין שום בעיה. הבאתי לה יד, אמרתי לו, צלם. ואז הוא עומד ככה עם המצלמה. מוריד, אדוני, תשמע, תצלם מהר, אנשים מחכים בפנים, לא נעים. אומר לי, אז אני מסתכל על אשתי, ואני רואה את אשתי דומעת. אז אמרתי לה, טוב, את צודקת, הרבה זמן לא לחצתי יד של נשים, אז אולי לחצתי לה חזק בגלל הבוכה. באמת הבנתי למה היא בוכה. אמרתי לו, צלם, אדוני. הוא לא הצליח לצלם. זאת אומרת, אשתי עד היום בתמונה של המסגרת, היא בוכה שם, בבית היא לא בוכה, היא שמחה ומאושרת, אבל בכל זאת, היא לא... מה קרה? לחיצת יד גרמה לה לריגושים. אתם יודעים מה קרה לי שסיפרתי את הסיפור הזה? באחת ההרצאות מערכים שלחו אותי לאזור הצפון ואמרו לי שם עתידה. שם מדובר על בחורים, חלקם רווקים, נשואים, הם לא, אין להם מושג ביהדות, הם לא יודעים בכלל על מציאות השם. אתה יכול לדבר בנושא הזה? אמרתי להם כן. הגעתי לשם, ראיתי את הפרצופי, אמרתי להם, יש לנו פה סדרה בלאו הכי, נושא ראשון לפני, שאנחנו מדברים על מציאות האלוקים, אני רוצה לדבר איתכם על הקריות, על זוגיות. אפשר? אמרו לי, כן, למה לא? זה דווקא נושא, דווקא די מעניין. כשסיפרתי את הסיפור הבא, היה שם איזה בחור, הוא היה ספר, ספר נשים כמובן. הוא עשה לי ככה, אתם לא נורמלים. מלחיצת יד אתם מתרגשים, כזאת קטנוניות, אתם פשוט ילדים קטנים. ואז הוא המשיך ואמר לי, אתה יודע מה? יש לי חברים שקרה להם מה שקרה לך. יש לי חברים שקרה להם מסכנים מה שקרה גם לך. גם הם כאלו קטנונים. ואז החלתי להכניס לו את זה די טוב. אמרתי לו, תשמע, מה מפריע לך אצל החברים שלך? אני, כי זה לא יכול להיות שם לחיצת יד. אמרתי לו, אני אסביר לך. תשמע, אתה יודע מה ההבדל בינך לבין החברים שלך? אלו אותם מסכנים שקרה להם מה שקרה לי. ההבדל הוא כזה, ממה שהחברים שלך נהנים, אתה לא יכול ליהנות. אבל ממה שאתה נהנה, החברים שלך כן יכולים ליהנות. ממה שהחברים שלך נהנים, אתה לא יכול ליהנות, כי אתה נשחקת. אתה בשביל ליהנות לבת זוג שלך, צריך לעשות דבר נועז, צריך דבר עוצמתי, גירוי עוצמתי. לחברים שלך מספיק גירוי מינימלי וכבר נהנים. תאמר לי, יקירי, מי נהנה יותר, אתה או הם? מי נהנה יותר? היתרון אצל מי? אז הוא אמר לי כך. אומנם אני לא יכול לומר לכם איך הוא התבטא, אבל הוא אמר לי, תשמע, לכם יש אפשרות, אופציה אחת. בשביל ליהנות, צריך לשמור על גירויים נמוכים. יש אופציה אחרת. אבל אני אומר לך את האמת, ואני אגלה לכם גם את האמת. הביאו שם מקלטים וביקשו שבאמת להקליט את ההרצאות ולחלק אותם באותו מושב. בגלל אותה מילה שהוא אמר לי, לא יכלתי לעשות את זה. אמרתי לו, מה יקרה עם הבת זוג שלו? אולי אשתו? לא היה שם עזרת נשים, אז הוא אמר לי, אולי גם היא תשמע את זה. אז הוא אמר לי כך, לך יש אפשרות אחת. יש אפשרות אחרת בשביל ליהנות. אמרתי לו, מה, הוא היה כל כך רציני. אמר לי, אני אומר לך את האמת, אנחנו בשביל ליהנות מהבת זוג שלנו. אז נכון שאנחנו הולכים ונשחקים, בעקבות סרטים, כל מיני אהבות קודמות, והשוואות שאנחנו מביאים איתנו. אנחנו פשוט, אני לא... מסתכלים בכיוונים אחרים. ואז אנחנו חוזרים ונהנים, כך הוא אמר לי. אמרתי לו, תדע לך, אתה סתם מרמה את עצמך. כאן אתה חוזר עם דיסק, עם עוד 10 נשים בתוך הראש, ואתה רק מגיע עם ההשוואות, עם הדברים החיובים שיש להם, והדברים השליליים שיש לבת זוג שלך, לאשתך אולי. ואתה רק הולך ומתסכל את עצמך, ומתסכל את הבת זוג שלך. היהדות מציעה דבר שהוא גם תורם לך בהנאות שלך, והוא גם שומר על אורח חיים טוב ותקין, אף אחד לא נפגע. צריך פשוט ללמוד איך ליהנות. ובשביל ללמוד איך ליהנות צריך לדעת לשמור על חושים טובים ותקינים. החלק הזה, רווקים ורווקות, מאוד מאוד חשוב. שוב פעם אני חוזר, כי כמה פעמים קורה,
שבחורה יושבת והיא רואה את הבחור, וזה היה בחור האידיאלי, אבל היא לא מרגישה משיכה. אתם זוכרים שבהתחלה במבוא דיברנו שהרבה אנשים נופלים במשיכה? למה הם לא מרגישים משיכה? בגלל שהם שחוקים. צריך להיכנס קודם כל לתקופת רגיעה. קודם כל תקופת רגיעה. להתנתק מהחברה ששוחקת אותנו. היה לי זה בחור, עכשיו אני נזכר ככה שאני מדבר איתכם, שהייתה לו בחורה ממש מתוקה, ממש ממש טובה, ככה לפחות הוא אמר, ואנשי משפחתו אמרו, וכל כך ביקשו, תצא איתה, היא בחורה טובה, והיא נראית טוב ומקסימה. אז הוא בא להתייעץ איתי, ואמרתי לו, תשמע, על פי מה שאתה מספר לי, כל מה שחיפשת עד היום אצל אישה, נמצאת אצל אותה בחורה. יאללה, לך על זה, למה לא? תנסה, אולי זה ילך. לאחר כמה שבועות הוא חוזר אליי ואומר לי, תשמע, כן, אבל אני לא מרגיש, לא מרגיש משיכה, לא נמשך אליה, לא מרגיש שזאת תהיה, לא יודע, לא יכול סתם ככה, אני לא רוצה לפגוע בה, אבל אני בצער, אני גם לא יכול להמר על החיים שלי. אני הבנתי די טוב את הבעיה שלו. הוא היה אדם שכל הזמן מבלה במקומות שגורמים לשחיקה, לשחיקה חושית, שחיקה רגשית. אמרתי לו, תשמע, בשביל לזהות דבר טוב ותקין, אנחנו קודם כל צריכים לתקן את עצמנו. אמרתי לו, תנסה לקחת תקופה רגע. אז נכון שאתה אוהב מסיבות, אתה אוהב סרטים מסוימים, אתה אוהב את החברה שלך, אבל אתה רואה, בסך הכל מה שקורה לך, אתה הולך ונשחק ולא יכול לזהות דברים, תקופת רגיעה. התקופת רגיעה הזו תעניק לך, שוב פעמה, קצת, לא הרבה, לשפר ולתקן את החושים. אולי השיפור המינימלי הזה, אם תצליח להגיע לשיפור גדול יותר, יעזור לך לזהות את הבת זוג. אתם לא תאמינו מה שקרה. הבחור הזה לאחר כמה חודשים מתקשר אליי, ואומר לי, מגיע לי מזל טוב. למי? הצעת ניסוי. איך עשית דבר כזה? אמר לי, אתה זוכר את אותה אחת? אמרתי לו, כן, אני זוכר אותה. אומר לי, היום הצעתי לה ניסויים. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, תשמע, אני מוצאתי בה את כל הדברים שחיפשתי אצל בחורה. בינגו. למה הוא מצא? כי עכשיו המערכת שלו יותר תקינה. כשהמערכת שלנו לא תקינה, אנחנו דוחים בשתי ידיים את מה? את הבת זוג, את הבן זוג האידיאלי שלנו. צריך לדעת להיזהר, לשמור על מה? על חושים טובים, על חושים טובים. כי אם אנחנו שומרים על חושים טובים, אנחנו יכולים להגיע להנאה מקסימלית מגירוי מינימלי, ואנחנו האנשים הנהנתנים ביותר, אנחנו האנשים הבטוחים ביותר, אנחנו האנשים המוצלחים ביותר, ואנחנו יכולים להיכנס למערכת זוגיות טובה ותקינה. בהצלחה.